חופן, להאכיל, אנטון. אני לא עוסק כלום, אני רק דוחף להם את זה, פתאום, פתאום, תראה, תראה. הנה, הנה, משכתם החוצה להם בסלע, בסלע בצד שמאל. שם, רואה אותו? פאק, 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 פאק. תראה. חבר שלו לא ראינו. פשוט שים עליו קנה. יריה, עוד אחד, הוא נפל. תיזהר. אנחנו פה עם איזה... הנה, הנה, רץ עליו. אני נחש. או, איזה סלפה! צ'יקן דינה, חביבי. נייס. או, חמש סכינים. הוא הולך להציל את החבר שלו שם? כן, כן, הוא רץ.